טוב, ערב טוב, אהלן. ערב טוב. ערב טוב. התכנסנו כאן היום לשיח לוחמים, לדבר קצת על נפילתו של איגור, שנפל במלחמת לבנון השנייה, לאחר כמה ימים ארוכים של קרבות בדרום לבנון, בכפר הצ'יט אל-קוצר, שבסמוך לטייבה, ב-9 באוגוסט 2006. השנה אנחנו מצויים בשנה מאוד מיוחדת. כל שנה אנחנו מוצאים את עצמנו ב-10:45 כבר, בבית העלמין בנוף הגליל, מלווים את המשפחה, את טטיאנה, את לב, את כולם, את סבתו, את אחותו, והשנה אנחנו נאלצים לעשות את זה מרחוק בשל הנסיבות, ורצינו ככה לספר באמת את סיפורה המיוחד. ונתחיל, חיליק באמת תספר לנו, חיליק שבאותה תקופה היה מפקד הפלוגה. חיליק. האמת שאני צריך להתחיל גם קצת לפני כן, באיזה חיבור של שני ממדים שהם צריכים להיות קשורים לנושא. אחד זה, למי שמכם עוקב אחרי, גם ברשתות החברתיות וגם בכאן 11, בשידורים על המלחמה בלי שם, אז נראה לי שחלקנו גם לא רק בוגרי מלחמת לבנון השנייה, אלא בכלל בוגרי לבנון של רצועת הביטחון, של השירות במוצבים, החודרים ומוצבי הגדר. אני לפחות את כל השירות הסדיר שלי בשנות ה-90, מ-90 עד 94, עשיתי באותו מקום ברכס רמים, כל פעם בסיפור אחר, כן. וכמעט בכל המוצבים של רכס רמים, יצא לי להיות מעט מאוד ביהודה ושומרון, לא יצא לי בכלל להיות בגזרה המערבית, באזור סולם צור, כל השירות שלי הסדיר, גם בתור חייל, גם בתור ממם, גם בתור שר מ"פ, עשיתי ברכס רמים, ואצלי לפחות הסוף השירות שבו הייתי שר מ"פ מסייעת של 890, במוצב צבעוני, עם כל הפעילות החודרת פנימה, זה באמת היה מפגש מאוד מיוחד עם לבנון, וזה ממד אחד. עבורי זה גם היה מפגש עם פלוגה מסייעת, שלפחות לא גדלתי בה בתור חייל, אבל גדלתי בה בתור מפקד. והממד השני כמובן, זה מלחמת לבנון השנייה, שבה, שוב, אתה פוגש את אותם נופים בדיוק, שבה, לפחות אני הייתי בכל הסדיר, וזה המפגש של סוג של חזרה למקום די מוכר. גם בהצ'יט אל-קוצר, וגם בשומריות, וגם בערוצי הנחלים, וגם בהרבה מאוד שמות שמוזכרים עכשיו קצת ברשתות, וגם מוזכרים בתוכניות, אז לי לפחות בלבנון השנייה הייתה דז'ה וו. נתחיל מזה שאני הגעתי לפלוגה מסייעת בגדוד שלנו, ב-9255, צריך לומר, זה גדוד של חטיבת הצנחנים של פיקוד צפון. הגעתי אליה שהפלוגה הייתה פלוגה מסוימת, שסיימתי את שירותי בפלוגה ממש בתום המלחמה, אז הפלוגה הייתה נראית אחרת לחלוטין. זה לא קשור אליי, רק זה קשור להרבה מאוד אנשים, שהפלוגה השתנתה, היא גם נהייתה מאוד מאוד צעירה, היא גם הפכה להיות הרבה יותר מקצועית ממה שהייתה קודם, וגם קלטה אליה עוד ועוד דברים שלא הכרנו אותם קודם. ובעצם ערב המלחמה, מזלנו, בקצת שונה ממה שקרה בצה"ל, התאמנו באופן קצת יותר משמעותי, והמלחמה תפסה אותנו באופן יחסי, במצב שהוא לא מצב מנוון, אלא מצב שהוא גם אחרי אימון וגם אחרי קליטה של מחלקות פנימה. אני אזכיר שתיים שכולנו מכירים אותם, גם מחלקת הגיל, שהיום היא מחלקת הנ"ט, וגם מחלקת הצלפים, מחלקת הבארץ, שהיילון פה באמת היה המפקד שלה. ובהקשר הזה באמת גם פגשנו לא רק חיילים חדשים, אלא גם יכולות ונשקים חדשים. ועל רקע זה בעצם הכרנו את איגור כצלף, מחלקת הצלפים, מחלקת הבארץ, זה נשק שלא התרגלנו להכיר אותו בשירות הסדיר, הכרנו אותו באמת קצת לפני המלחמה ובמהלך המלחמה, ובכלל זה הביא לפלוגה משהו שהוא קצת אחר ממה שהתרגלנו אליו, קבוצה לא גדולה של חיילים שבאמת היו אנשי מקצוע בתחום הצליפה, קבוצה
אני אומר בעדינות, אפילו קבוצה קצת סגורה, עם איזה קוד מילולי ומקצועי פנימי, משהו שאם לא היית שם בפנים קצת הרגשת אאוטסיידר, וכמה שפלוגה מסייעת יש לה קוד פנימי פלוגתי, ובכל מחלקה יש איזה שיח פנימי פלוגתי, שאני הכרתי אותו עוד בסדיר, ומילואים הכרתי אותו יותר לעומק, ובכל זאת, מחלקה חדשה שנקלטת, כמו מחלקת הצלפים, פתאום יש לה איזה קוד פנימי אחר, שלך תכיר אותו, נראה לי שאפילו איילון, שלא בא מתוך עומק המחלקה, גם לקח לו קצת זמן עד שהוא הכיר את הקוד הפנימי. ובעיניי איגור זה היה מין איזה, הוא וכל המחלקה, זה משהו קצת חידתי, משהו שלקח קצת זמן עד שהוא נקלט לעומק בפלוגה, משהו שגם אני בתור מ"פ לא לגמרי הכרתי את הקוד המקצועי ואת השיח המקצועי בתוך הפלוגה, והם נהנו מהעילה הזו של איזו קבוצה כזו, גם מקצועית עם שיח אחר וגם עם קליקה פנימית שלך תבין באמת מה קורה שם. אולי עוד משפט אחד ואז המיקרופון יעבור לדובר אחר. בכל הצבא, אני חושב, גם היום, גם אז, עד כמה שמדובר על צנחנים וצנחני מילואים שבאים בדרך כלל מאותו גדוד, בגדוד 202, או באים מאותה חטיבה, חטיבה 35, שכולם מכירים אחד את השני, בכל זאת, יש תת קבוצות. ואיגור, שהיה דובר רוסית והתחבר ללוחמים וחיילים דוברי רוסית, זה יצר עוד יותר איזושהי קליקה. וזה מעניין, כי שני הפרמטרים האלה, גם קבוצה מקצועית מקליקה מאוד מסוימת, וגם קבוצה של דוברי רוסית מקליקה מאוד מסוימת, יצרה מין איזה מתחם כזה שלא היה קל להיכנס אליו, להכיר אותו לעומק, להתרועע בו, לחוש את מה שקורה שם ככה בנבחי הנפש, מה שהיה לי קצת יותר נוח להכיר אצל אחרים. אז זה בשביל הפתיח לגבי ככה ההיכרות שלנו עם איגור. אולי נקודה אחרונה, אם אתם רואים את התמונה, גם מצד ימין וגם מצד שמאל, אני באופן אישי, כשהסתכלתי על איגור בזמן שהוא היה אצלנו, הפתיע אותי כל פעם לראות איך לוחמים משקיעים באיך שהם נראים כלוחמים באופן חסר תקדים, אולי משהו שאני לא הכרתי ממחוזות הפלמ"ח שאני לפחות באתי מהם. לראות את איגור מכין את הציוד שלו למלחמה, זה להיכנס רגע לאיזשהו סרט אמריקאי של הלוחם שהולך עכשיו להילחם ואני לא יודע מי, לראות אותו, תסתכלו רק על התמונה שלו, איך הוא באמת הגיע לדקויות של לארגן את הציוד שלו ברמה כל כך מדויקת, כמו שאנשים משקיעים כל כך, אף פעם לא הבנתי את גודל ההשקעה הזו, מכפפות ואיך שהציוד יושב עליך, ועד איך שנראה כלי הנשק, ואיך שעומק הרצינות שאותי לפחות מאוד מאוד הדהים, בהכנות למלחמה, זה היה באליקים, לפחות הדהימו אותי כל פעם מחדש על איזה רזולוציות איגור, וכשקדומתו מגיעים, זה לא רק ההכנות, גם איך שהוא נראה, ממש כך. אותי זה פשוט קסים, לראות איך אנשים מתייחסים במלוא הרצינות למקצוע הזה שנקרא לוחם. זה הדהים אותי גם בשלב שלפני המלחמה וגם אחרי. ועכשיו שאני רואה את התמונה שלו פה במסך המשותף, אני חוזר לשם בצורה עוד יותר משמעותית. עכשיו. איתי? את איגור, אני הכרתי בפלוגה, כשחיליק היה מ"פ באותה תקופה, אני הייתי קצין בפלוגה, היה לי צוות חבלה. את איגור היה אחד צעיר בפלוגה, אני חושב שהוא הגיע ב-2004 לפלוגה. ומההתחלה, אני חושב שזו הייתה אותה תקופה שהתחלנו ממש לצבוע אנשים לפי מקצוע. כי פה הבנו שיחידה צריכה להיות יחידה מקצועית, כל אחד צריך לתפוס את האחריות שלו ולהיות שם הכי טוב שיכול, וזה מאוד של פלוגת המסייעת. זה אנשי מקצוע שיודעים את העבודה, עבודה מסובכת, יודעים לתכלל הרבה דברים ביחד, ואיגור באמת, מיום שהוא הגיע לפלוגה, ראית בחור מאוד רציני, שבא לעבוד, מאוד קפדן. אני זוכר אם אני נזכר באיגור ואני רואה אותו, אני זוכר תמיד שהיה לו סכין, בווסט ככה מסודר, והיית רואה אותו עם הסכין, עם הנשק הגדול, וזה, אתה רואה לוחם רציני.
ואני חושב שזה הפתיע גם הרבה את הוותיקים ואת הרצינות שלו. פשוט ידעת שאיגור בא לעבוד, הוא בא לעבוד בפלוגה, והוא נותן עבודה, ועם הצחוקים של הוותיקים והצעירים, אבל בסוף, במבחן התוצאה, בן אדם נתן עבודה, ואני חושב שהוא בשנתיים שהוא שהאיכות שלו לפלוגה, למרות שחלק ציין, עולה חדש ודובר רוסית, במבחן התוצאה, אחרי שאיגור נפל, אנחנו בפלוגה, מי אותי קצין, אחרי זה הייתי סמ"פ, ואחרי זה מ"פ בפלוגה, אנחנו כבר מ-2006 מלווים את המשפחה ביום הזיכרון וביום שאיגור נפל, כי אנחנו מרגישים שהוא חלק מהפלוגה, ואנחנו גם יודעים שהוא חלק מהפלוגה, וגם אנחנו נותנים דוגמה אישית לשאר הלוחמים שיש, שיראו איך אנחנו מתייחסים לאנשים בפלוגה שלנו, זה כבוד גדול לנו בשביל המשפחה, זה המעט שאנחנו יכולים לעזור להם, ואני לא מדבר אחד או שניים, אם עכשיו אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אבל בימי זיכרון וביום שאיגור נפל, באים עשרות אנשים מהפלוגה, וזה לא סיסמה, אפשר לראות את זה, ובאים לחלוק כבוד לאיגור ולמשפחה, ואנחנו תמיד יש לנו טקס כזה שאנחנו באים לבית קברות, ואז עומדים עם משפחה, ואחרי זה כולם נוסעים לבית שלהם, כמו פריסה כזו, על המרפסת, אותה מרפסת בדיוק שרואים פה בתמונה מצד ימין את איגור עם מדעי א', זה בדיוק המרפסת מהבית, ושם אנחנו עם המשפחה ומדברים ונותנים להם את הכבוד, אז זה הזיכרון שיש עם איגור. אז בעצם אני מכיר את איגור כבר מאז הרבה מאוד, ומהסיפורים ומהתמונות של ההורים שלו. יואב? טוב, איגור הגיע אלינו באמת לפלוגה משהו כמו 2 או 3 לפני המלחמה, הגיע אליי למחלקה, אני הייתי המ"מ של הצלפים, ובהתחלה הוא באמת היה אוף מוזר, כי היינו מחלקה כזאת של חבר'ה די, איך נקרא, ותיקים, עייפים, קצת כבדים, והוא הגיע, הדבר שהכי אני זוכר ממנו זה שהוא היה מורעל, הוא תמיד היה מורעל, הוא תמיד רצה לרוץ קדימה, הוא תמיד רצה לקחת את הנשק הכי כבד, זה שיורה הכי הרבה, ופשוט תרוץ קדימה. היינו צריכים תמיד לעצור אותו. איגור, עצור, רגע, חכה. יש פה חבר'ה מבוגרים, לאט לאט, זה לא עובד ככה. זה בעצם הזיכרון שלי בכל האימונים, בכל התרגילים, וגם במלחמה. תמיד שהיינו יושבים בבתים שם בלבנון ומחכים, הוא כבר היה רוצה לצאת החוצה. אם לא עוצרים אותו, הוא כבר היה בביירות, אם היה צריך. תמיד הוא רצה, היה לבוש עם האפוד, עם הסכין, עם הכפפות, היה לו בנדנה כזאת שחורה, אם אני זוכר נכון. נכון. תמיד רצה לשעות קדימה. אבל עדיין הוא השתלב נורא יפה במחלקה שלנו, ביחד עם כל החבר'ה. אני זוכר באחד הימים שהיינו שם במלחמה, באחד הבתים הוא מצא פתאום מכונת תספורת, באיזה בית, הוא החליט שהוא עושה, התחיל להסתפר שם באמצע שעת מנוחה. עשה לעצמו תספורת צבאית. אז כמו שאני אומר, הדבר הכי זכור לי מאיגור זה האמביציה שלו והדחף שלו, תמיד להיות ראשון, תמיד להוביל, תמיד להיות קדימה. אני את איגור, אני לא הייתי במסייעת, אני הייתי בפלוגה הרובעית, בגימל. אני את איגור הכרתי בקו שעשינו בגירית, בין רפיח לגבול מצרים. אני רוב הקו הייתי במגדל התצפית, ואיגור ישב לנו על הראש עם הברט. אני יכול להגיד שכשברט יורה לך מעל הראש כשאתה במגדל תצפית, מאוד קשה להישאר עומד על הרגליים. וזה תמיד באמת הדהים אותי, החיילות שלו. אומרים תמיד על המסייעת, זרקנים, היינו מציצים למעלה, זה היה ככה להשתחל, לראות אותו, הוא היה יושב שם שעות על שעות, כולו מכוון מטרה, חייל ב100%, גם כשהיה יורד למטה, זה לא טוב, נגמרה המשמרת, מסדר את האפוד, חוזר לכוננות, מכין לעצמו כבר את מה שהוא יצטרך, אם אולי ותהיה הקפצה,
יצא לנו בקו הזה הרבה שיחות דרך התקרה. הוא בזמנו ככה מאוד התעניין, דיבר איתי על לימודי משפטים, התעניין בהמון דברים. היום כשאני מסתכל אחורה, אני מבין שחייל ותיק בין 28-29 זה לא באמת חייל ותיק, אבל הוא היה בתחילת המילואים, והוא נתן המון כבוד, הוא כל הזמן רצה ללמוד, הוא כל הזמן רצה להכיר. זה היה קו מאוד חזק, ובאמת כמה חודשים לפני המלחמה, אני זוכר את האימון שהיה לנו, האימון אם אני זוכר נכון, צה"ל לא הכין את עצמו אפילו לזה שנגיע, אז תפסנו את זהורה על בתיה, והחלטנו שעושים לשב, כי אף אחד לא הכין לנו שטחי אש, ואף אחד לא הכין לנו אימון של ממש, אבל הרווחנו את האימון הכי טוב לפני המלחמה, ויצא לי באימון הזה כמה וכמה פעמים ככה להתקל באיגור, ובאיזשהו שלב צחקתי עליו, אמרתי לו, חלאס, אחי, תקשיב, אימון, די, תרגיע. לא, אימון צריך לעשות, זה ההכנה שלנו למלחמה, זה... הכל היה ככה מאוד מתוקתק, וזו באמת הייתה היכרות שהייתה מאוד קצרה, אבל קו, כל מי שיודע, זה היה קו ארוך, אני זוכר שעשיתי את כל הקו, הייתה לי ממש חופשה אחת קצרה של יומיים, זה היה קו מאוד אינטנסיבי, וזו תקופה מאוד אינטנסיבית ששעות על שעות אתה מדבר עם בן אדם, חולק איתו, שומע אותו, מכירים המון בתקופה מאוד מאוד קצרה. וזה באמת מביא אותנו, אחד הדברים שכולם כל הזמן סיפרו על איגור זה שהוא חיכה, הוא לא הבין, כמו הרבה מאיתנו בזמנו, איך אותנו לא מגייסים בצו 8, איך העזו לשכוח את החטיבה. ובאמת גויסנו למחסני החירום שלנו, משם אימון קצר באליקים, ועלינו באמת צפונה, נכנסנו לבנון בלילה של מוצאי שבת, וכן, פלוגת המסייעת, חיליק. אני חייב לומר אני הכרתי בשירות הסדיר שלי פלוגה מסייעת בתור סרח מ"פ, ובאמת התוודעתי גם לקושי, גם לאתגר, גם ליופי. הקושי הוא קושי אנושי, כי במשך שנים שחוסר בצדק התייחסו לפלוגה הזו, והיא קיבלה כוח אדם קצת פחות איכותי, נראה לי שבשנים האחרונות זה נראה קצת אחרת, אבל את ההדים של זה חווינו גם בפלוגה במילואים. ואת הקושי בזה שזה לא פלוגה רגילה, היא דורשת מיומנות שהיא מיומנות אחרת, מבחינה מקצועית להפעיל אותה, ואת היופי בזה שאתה הופך להיות פקטור מאוד מאוד משמעותי במה שקורה בגדוד, ואני זוכר את הדילמות של הכניסה למלחמה לגבי מה נפעיל ומה לא נפעיל, כאילו מה נכון לקחת, כל הכלים הכבדים, האם זה נכון לקחת, לא נכון לקחת, נשתמש, לא נשתמש, ולפחות הדחף שלנו, שלי לפחות, שלי בכלל היה להיכנס עם מקסימום כלים, כי בסוף יצטרכו אותנו. יש לזה משמעות כבדת משקל, תרתי משמע, מהבחינה הזו. אני זוכר את הכניסה למלחמה, במיוחד עם עולם הטילים, ואני זוכר שגם החלטנו שאנחנו חלק מהציוד לא מכניסים, וחלק מהציוד כן מכניסים, ובנינו פשוט מהפלוגה מין שני כוחות כאלה, אפשר לומר. כוח אחד שהיה יותר רגלי, פחות עם כלים מקצועיים, שהסרח מ"פ פיקד עליו, וכוח אחד עם הכלים היותר מקצועיים שאני פיקדתי עליו. זה גם צלפים וגם מחלקת הסיור וגם מחלקת הגיל, מחלקת המ"ט, ובעצם צעדנו צעד בצעד עם הגדוד בכל המשימות שלו. אני חייב להודות שלקח לנו איזה כמה זמן עד שהבנו קצת את הסיטואציה ואת המציאות, ואיך נכון להתארגן ואיך נכון לפעול, ואיך נכון להיות יוזם. אני לא יודע אם איילון ואיתי זוכרים, אבל הייתה לנו ישיבה הרת גורל באיזשהו בית, שבו אמרנו, טוב, יאללה, די, זה אי אפשר ככה, אנחנו פסיביים מדי, והחלטנו שאנחנו הופכים להיות אקטיביים, ומאותו רגע באמת הרגשנו קצת יותר שולטים בסיטואציה, ואני רוצה להחזיר אותי לאיזשהו ערב באחד מהבתים, לפני כמובן שאיגור נהרג,
שבו, זה היה לילה שבו הסתובבתי בין העמדות. העמדות היו על חלונות, על דגות, ממש בקבוצת בתים שבה היינו, ואני חושב ששם פגשתי את איגור באיזשהו לילה, הוא היה מאוד מתוח, בצדק, כי החשש ממה שקורה מסביב, שילוב כזה של לילה ולבנון ושקט וחשש מהלא נודע, וקצת דיברנו כדי להפיג את החשש, והוא סיפר לי שני דברים שהפתיעו אותי. אחד זה שהוא מתכוון ללמוד משפטים, אבל לרדת מהארץ. הוא אמר, הבנתי שאני בא לחפש והחלטתי לרדת מהארץ, בכוונה של להיפרד מהמקום הזה אחד ולתמיד. לא בדיוק מתחבר עם אתוס הצנחן יפה הבלורית ושורש הארץ. והדבר השני שהפתיע אותי זה שהוא סיפר לי על חברה שיש לו, והיא חברה שהם מתכננים להתחתן ובאמת להשתקע אי שם. ואני זוכר שהתפתחה בינינו איזו שיחה לא ארוכה ולא מעמיקה על מלחמה והגנה, הגנה על הארץ, ונאמרו שם כל מיני משפטים מעניינים, והפער הזה שבין אחד שיודע ששנייה אחרי המלחמה הוא לא מתכנן להיות כאן, מצד אחד, מצד שני, הוא עושה את הדברים בצורה כל כך טובה, כל כך אכפתית, הפער הזה ממש זכור לי בלילה הזה. אני חייב להודות שהשיחות עם איגור היו שיחות מאוד מאוד קצרות, גם בגלל קושי להתבטא בעברית עשירה או עמוקה, וגם בגלל שהרגשתי שהייתה לו יראת כבוד למפקדים, גם אם הוא לא אהב אותם. זה לא אחד כזה שנפתח, פותח את הלב לי כמ"פ, למרות שאנחנו בפלוגת מילואים ופלוגה מסייעת, זה בערך הכי פלמח שיש, מבחינת הקשרי חברות שיש בין האנשים. לא הרגשתי מעולם שהיה איזשהו חייל שהיה סגור בפניי ולא פותח לי את ליבו, גם אם זה היה דורש טיפה לחץ במובן החיובי של לספר, אבל דווקא עם איגור, בגלל הבדלי המנטליות והפער התרבותי שיש, זה לא היה אחד שנפתח. דווקא שם משהו קטן נפתח, אבל נפתח ונעצר. ומיד עברתי לעמדה הבאה, ובדיעבד, המשהו הקטן שנפתח שם, שהפתיע אותי, לימד אותי על הבדידות הזו, התרבותית, שיש לחיילים שהם לא מבני הארץ, מעבר למחסום השפה, גם למחסום התרבות. ואני לא יודע אם נגיע לדבר על זה, אבל לפחות אחד מהדברים הטרגיים בסיפור של איגור, זה שהשער להיכנס לחברה הישראלית הוא לפעמים גם שער השכול. ואת זה הרגשתי לפחות, כמובן לא מאיגור, אלא מהמשפחה, וזה שסוף סוף המשפחה הזו שווה בין שווים. רק המחיר הוא כל כך לא פשוט. זה דברים שמלווים אותי עד היום, לפחות בבחירה שלי, לאן לנסוע ביום הזיכרון. הבחירה שלי כל שנה מחדש לנסוע לאיגור, היא לא בחירה לאיגור, היא בחירה למשפחה, בלומר, הנה זה חלק מתוך הפסיפס הזה שיש בחברה הישראלית על כל העושר התרבותי שיש בה. אני אגיד על זה דבר אחד, יצא לי, אולי גם, כי לא הייתי מפקד, הייתי בגובה העיניים איתו, לדבר איתו על זה פעם, והוא אמר לי משפט שאני אז הקנטתי אותו עליו, אנחנו בגבול מצרים, הוא גר בנצרת עילית, וככה הקנטתי אותו יום אחד, אמרתי לו, איגור, בחייאת, אתה מעלה לי שקי חול לגג של המגדל, חליק, אמר, לא יגיעו אליך. אמר, אני לא פה בשבילך, אני פה בשביל ההורים שלי. ואני חושב שזה מבטא, גם למלחמה, הוא יצא, אני חושב, קודם כל בשביל ההורים שלו. הוא אגב פיזית הגן אליהם, הם חטפו שם. איילון, אנחנו ככה בתחילת המלחמה, מוצאי שבת, נכנסים פנימה. כן, האמת שהיינו די בהלם כולם, אני חושב, מהמפקדים ועד אחרון החיילים. לא ידענו למה אנחנו הולכים, למרות שאני, כמו חיליק באופן אישי, הכרתי את המקום מ-12 שנים לפני. אני חושב שאחד הדברים שהיה קשה לחיילים, שהחיילים בייחוד הצעירים שהגיעו,
לא כל כך הכירו את לבנון. הם יותר הכירו את השטחים, שהכל שם היה בטווחים יותר קצרים, שטחים יותר קצרים. ההליכה הזאת עם הציוד על הגב שברה את כולם, הם נורא רצו לרוץ קדימה, להסתער, לראות, הם לא הבינו מה זה ההליכות האלה, איך ההליכה הזאת עם כל הציוד זה חלק מה... אבל לקח לנו יום, יומיים, 3, וכבר התרגלנו למעין שגרת יום שם בתוך לבנון, בשהייה והשמירה בתוך הבתים האלה. ועדיין, כמו שאמרתי קודם, איגור זה אף פעם לא סיפק אותו. הוא לא הבין מה אנחנו יושבים בתוך הבתים, ואיזה מין דבר כזה, זה מלחמה כאילו? שיושבים בתוך הבתים ולא עושים כלום? מתי רצים? מתי יורים? מתי... זה הזיכרון שלי מאיגור. וכמובן, עד שהגענו לאותו בית שם הצ'יט אל-קוצר, שגם שם, עד שבעצם הבנו מה בדיוק קרה, מרוב כל הבלגן שהיה שם. זהו. איתי? אני במלחמה הייתי, חלק תיאר את זה, הוא 2 כוחות, אני הייתי בכוח של הסמ"פ, ובעצם בכל המלחמה אני לא ראיתי את איגור. לא ראיתי את איגור, הייתה הרבה עבודה בין הצוותים, אני מדבר על עבודה בקשר של חיפויים, הכוונת כוחות, אבל לא ראיתי אותו פיזית בשום בית, לא היה ממשק ביני לבינו צמוד, היה ממשק רק בקשר עם שאר הצוותים האחרים. הפעם הראשונה שהיה את הממשק, שממש נגענו אחד בשני, זה שבעצם הכוח של איגור שהיה בבית בצ'יט אל-קוצר חטף פגיעה, ובעצם שם אנחנו איבדנו את איגור. הכוח שלנו הלך בעצם, אנחנו באותו רגע לא הבנו שזה עדיין דוץ, לקח כמה זמן שהבנו את העסק הזה, אנחנו ישר שלחנו כוח שייתן מענה, ברשות הסמ"פ, שהוא יצא לכיוון הבית, ואחרי שהבנו שזה דוץ, בעצם הכוח הזה הפך להיות כוח שחילץ את כל הפצועים, לכיוון הבית שאנחנו היינו, בשביל להערך לקראת החילוץ שלהם, אם זה חילוץ מושג שהגיעו מסוקים, ואם זה בחילוץ רכוב, כי היו מספר פצועים רב. אז זו הנקודת ממשק היחידה שלי שאני ראיתי את הכוח הזה, לכן אין לי הרבה גם מה להגיד, אבל דווקא בפעם הראשונה שפגשנו אותם, זה בא בסיטואציה מאוד מאוד לא טובה, שהפלוגה בעצם פעם ראשונה שהיא חטפה פגיעות פיזיות, ודווקא מאותו רגע אני חושב שכל הפלוגה הבינה מה קרה, ואני חושב שהם ידענו להפריד נכון, וידענו מתי להתאבל, וידענו שאנחנו צריכים עכשיו דווקא להיות יותר אקטיביים, יותר ליזום קדימה. אני חושב שעשינו את זה, והיו אחרי זה גם הצלחות מבצעיות, טובות מאוד אפילו. וזהו, זה מה שאני זוכר מכל האירוע. כמו שחיליק אמר, הדור שלנו לפחות זה באמת בוגרי רצועת הביטחון, בוגרי לבנון. אני, הקו האחרון שלי בסדיר היה בעטייבה, ואני זוכר שהלכנו מהצ'יט אל-קוצר, הלכנו ברגל, פתאום אתה מבין למה עשו לך מסעות בצבא, והלכנו באמת להצ'יט אל-קוצר, ואני זוכר שדיברתי עם חבר מאוד טוב, בן מחזור שלי, אנחנו מדברים, והוא אומר לי, תקשיב, זה כפרון, זה לא קיים בכלל, כי זכרנו את זה מכל כך הרבה שנים לפני, וגם המפות שקיבלנו לא באמת היו מפות מעודכנות. זה היה 2 נקודות על המפה בערך. כן, היה רחוב קטן כזה עם כמה ציונים, שאמרנו, לך תפספס את הבית שלך, אם לא זה, אז הבית לידו, כמה בתים כבר יש. אני אישית זוכר את העיכול, שפתאום נפרסה לנו מיני עיר מתחת לרגליים, ושם אנחנו עברנו על פני הבתים שלכם, והמשכנו
בית שאנחנו ישבנו בו. דקות אחרי שהגענו, ממה שאני זוכר, אני זוכר שהיו כמה שאפילו הספיקו להוריד נעליים רק כדי להחליף גרביים ולחזור לכוננות. הייתה הקפצה בקשר, לא היה ברור מה קרה, אבל הרופא, דוקטור ארן, היה לקוח שלנו, וגם המ"פ גור היה בזמנו בסוף לימודי רפואה ובהתמחות שלו, ואני זוכר את הריצה על הציר, פשוט ריצה לחילוץ, כשהיה אש בדרך, היה ירי בדרך, שעד היום לא כולם יודעים להגיד מי ירה על מי ומתי, ובאמת הגענו, ראינו, אני עם הכוח הקטן שלי, את הכוח המרכזי שנתפס, אני הגעתי שנייה אחת אחריו מכיוון טיפה שונה, ונכנסנו לבית, והקומה העליונה הייתה הרוסה לגמרי, פצועים כבר היו למטה, הרופאים התחילו לטפל, אני זוכר את חילי ככה חובר אליי, מבין מה אני עושה, נותן לי את המשימה שלה לסגור כרגע את ההגנה על הקומה הראשונה, והתפנה חזרה לענייני הפלוגה. ובאמת היה גם הטיפול בפצועים וגם החילוץ, חילוץ מאוד מאתגר, לא תמיד עם אלונקות, לפעמים בג'יפ, כל מה שכחיילים צעירים אמרנו, מי כבר יזדמם? למה עושים את כל התרגולות הטיפשיות האלה? אז אני זוכר שלפחות 2 פצועים אני אישית לקחנו בג'יפ. מי שלא יודע, זה כשאחד מקדימה כמו מריצה תופס את הרגליים, 2 מאחור, מתחת לידיים מרימים את הפצוע ורצים. וזה לא קל, כי אתה עם כל הציוד עליך, והוא עם כל הציוד הרבה פעמים עליו, כי לא זורקים את הציוד מאחור, וזה באמת היה חילוץ מאוד מאוד קשה. זה היה אירוע מאוד מאוד קשה, עם הרבה פצועים, פצוע אנוש, וכמובן עם איגור, שכשאני הגעתי לסיבוב השני של למשוך פצועים, כבר היה מכוסה בקומה הראשונה, מוכן לפינוי, לכיוון באמת המסוקים שנחתו שם. חיליק, באמת, האירוע מבחינתך, אתה ניהלת אותו בתוך הבית, עם כל האתגר שבו. קודם כל, אני זוכר את הדקות שלפני, בזה שזה היה בית מאוד, הבחירה של הבית היא לא הייתה אקראית, זה היה בית שרצינו מראש להיות דווקא בו. במפות שהיו לנו ראינו את האזור, שהוא אזור משמעותי, אבל כשהגענו לשם בבוקר, לפנות בוקר, אז באמת הבנו שהבית הזה הוא בית חשוב, כי מה שרצינו לראות ראינו דרכו, ואני זוכר באמת שבאור הראשון שנכנסנו לבית, אז באמת התמקמנו בצורה באמת הכי טובה שיכולה להיות, עם מה שאנחנו אמורים לעשות ולראות ממנו, זה גם היה אחרי לילה עם הליכה ארוכה. את אותם רגעים אני זוכר היטב, את הרגעים של הפגיעה. אני עמדתי ממש מטר מאיגור, מרחק ממש קצר. אני חושב שזה שאני יושב כאן ומדבר מולכם, זה בעיניי לא מובן מאליו, מהבחינה הזו, והיינו מאוד קרובים מהפגיעה הזו. הוא חטף את הפגיעה, אבל אני עפתי אחורה מהפגיעה הזו, וזה בהחלט הורגש. צריך לומר שהפגיעה הזו, מעבר למותו של איגור ופציעה של הרבה מאוד אנשים, גם פציעה של הרבה אנשים וגם הרבה הדף והרבה כאוס, אפשר לומר. התחושה הייתה שהסיטואציה היא איכשהו נשלטת, והתחושה שלי לפחות הייתה זה, טוב, אוקיי, עכשיו מתחברים לשאר הפלוגה, ומה יכול להיות הצעד הבא, מתוך הבנה שלהיות סטטים זה בטח לא מוצלח, לא בהיבט הצבאי, בהיבט הנפשי, בהיבט בכלל הפיזי, ודווקא להמשיך תנועה זה משהו שהוא משמעותי. זכור לי מאוד את השיחה שהייתה לי אחרי זה עם המג"ד של הגדוד, עם נמרוד, והסברתי לו שמה שנכון לעשות בעיניי כמ"פ זה
לא משנה אם צריך או לא צריך, אבל זה לקבל פקודה ולזוז. ואני חושב שאם אני לא טועה, פרק זמן מאוד קצר אחרי זה, פשוט כל הפלוגה זזה למקום נוסף, למקום הבא, כדי ליצור איזושהי דינמיות בסיטואציה. אם נחזור רגע לאיגור, העמדה שבה איגור הוצב בבית, היא עמדה שהייתה משמעותית לגבי הנשק שלו, הוא לא סתם היה שם, הייתה עמדה חשובה באיזשהו גרם מדרגות בבית הזה. ואני חושב שלאורך כל המלחמה, בזה שבאמת רוב האנשים שלא הוצרכו להיות בעמדות, היו בחלקים התחתונים של הבתים, זה, אני חושב, השפיע בסופו של דבר על יחסית מעט שנפגעו בעקבות אותה סיטואציה. אם נחזור רגע לאיגור ולנפילה של איגור, אז אני חושב שלי לפחות זה הפיל איזה אסימון שמלחמה זה דבר מסוכן. הרוג ופצוע ופצועים, כמובן. זה לא שלפני כן לא הרגשנו את המלחמה קרוב. היו יריות והיו נפילות והיו התרחשויות, בטח ברמת הגדוד והפלוגה והחטיבה, אבל זה תמיד היה קרוב אליך, אבל לא עליך. ופתאום כאן זה עליך ממש, משהו שאתה יכול לחוש אותו מהריח של אבק השרפה ועד האבק של הפגיעה, וחלק כמובן בפציעות. ואולי משפט אחרון זה, לי זכרו בעיקר את הסיפור של השקט, של הדקה שאחרי, כי אחרי כל פינוי הפצועים והפינוי של איגור שהתבצע בטנק, השקט שהיה בבניין הוא לפחות משהו שחרוט אצלי בראש, וגם את ההליכה הקצרה, שאחרי זה התחברנו לשאר הפלוגה, זה חרוט אצלי מאוד מאוד טוב בראש. השקט הזה, ארגון האנשים מחדש, ההליכה הקצרה, ולהתחבר לכל הפלוגה עם כל השאלות שיש, ואחרי זה גם סימני השאלה שמלווים אותך לשלבים הבאים. אלון? באמת, האירוע הוא באמת אירוע שאני כל פעם מנסה להריץ אותו בזיכרון, את הבית השלוש קומות הזה, שזכור לי שרק הגענו אליו אור ראשון, התארגנו ככה לשהייה, חלק הספיקו להוריד ציוד, חלק לא הספיקו להוריד ציוד, ואז ישר הגיע, בהתחלה לא הבנו שיורים עלינו בכלל. זה היה נשמע כמו איזה נפילות או משהו ליד. אבל עד שזה היה ממש עלינו, התחלנו להבין מה קורה ולתפוס עמדות, ואני זוכר שאני בתור מפקד ובתור אחד שלא נפגע, מה שהכווין את היה כאילו, החשש היה שהולכים עכשיו לעלות לנו על הבית, כוח רגלי, והתחלנו איכשהו להגן ולהגן החוצה, לראות שאנחנו מוגנים, ואני לא יודע, לא זוכר בדיוק כמה זמן עבר, עד שהבנו שזה בעצם כנראה כוח שלנו שיורה עלינו, וחדלו את זה, ואז בעצם נהיה שקט מבחינת ירי, והתחיל כל העסק של הפינוי פצועים, וטיפול בפצועים, וכמובן. זה היה פינוי שאני זוכר אותו מאוד קשה, גם היה חם, גם היית עם ציוד, גם קשה נפשית, לסחוב אלונקה ולרוץ, הלוך, חזור, אני לא זוכר אפילו כמה פעמים עשינו את המסלול הזה. אני זוכר שזה היה, שזה דרש מאמץ יתר. זה בערך הזיכרון שלי מהאירוע, ואני חושב שהיה פה עניין גם של הרבה מזל, כאילו, כמובן, שלחלק מזל רע ולחלק מזל טוב, איפה היית בדיוק בנקודה ספציפית בבית, ויכול להיות שאם 10 שניות לפני אחד היה הולך רגע לשירותים או לשתות מים או זה, הגורל שלו היה גורל אחר, כאילו. פשוט אנשים שהיו מטר לידך נפגעו, נפצעו, ולך פתאום, ואתה בעצם לא נפגעת בכלל. היינו באמת כל כך, די הרבה אנשים בתוך המבנה הזה.
איתי? תיארתי מקודם מה אני זוכר מהאירוע. אני כן זוכר שיחסית הבנו את תמונת המצב יחסית מהר. קשה למדוד זמנים באירועים מבצעים כאלה, בהתקלויות, אבל אני כן זוכר שהכוח, הצוות ששלחנו, בהתחלה הבנו שזו תקיפה על הבית, שבא לעזור לצוות שיש בתוך הבית, עד שהסמ"פ הגיע לבית של חיליק, כבר נראה לי הייתה כבר הבנה שיש שם שזדות. וישר היה את ההפעלה, להביא מסוקים והכל. הדבר שאני זוכר דווקא מהאירוע הזה, אני זוכר את הבית שאני הייתי, אבל דווקא אני זוכר תמונה מהאירוע הזה, שאתה שואל אותי על האירוע, אני זוכר דווקא תמונה שראיתי אחרי זה, אני זוכר את התמונה של דווקא מישהו צילם את חיליק, שיש לו מפה בכיס, ורואים שם איזה רסיס תקוע, חזק בתוך. זה מה שאני זוכר. וזה מה שאני זוכר מהאירוע הזה. ואיילון דיבר על מזל, צריך גם הרבה מזל. זה מה שאני זוכר מכל העסק הזה. הצוות שלי אחראי באותו רגע שזה קרה, הצוות שלך לעזור להם בבית, הצוות שלי הלך להבטיח את כל האזור שרצינו להנחית מסוקים, שלא יבואו ויתקפו את המסוקים, אז ובעצם זה מה שאני זוכר מהאירוע. אני כמובן נזונתי בקשר, אתה שומע בקשר את הדיווחים והכל, אבל זה מה שאני זוכר. והתמונה שלי שמצוירת בראש זה המפה של חיליק עם הרסיס בתוך. אחד הדברים הכי עוצמתיים שאני זוכר דווקא מסוף האירוע, נגמר האירוע, פינינו את הפצועים, המסוקים עלו, הפומות התחילו לנוע לישראל, והפלוגה שלי חוזרת לבית שלה, ואני זוכר שהיה לי בראש את הדיסוננס הדי לא ברור הזה של סך הכל נוף, למרות הקיץ, קצת ירוק, קצת נחמד, מקום שהייתי שמח אולי אפילו לטייל בו אם לא היו יורים עלינו שם כל הזמן. ובאמצע ההליכה עברנו שם איזשהו מעבר הכרחי, עשינו שם איזשהו מעבר, אני ככה הסתכלתי על הרצפה, וראיתי ככה זרוקה אבן, שידועה גם כתפוח אליהו, שיש לה אפילו אזכורים במקורות שלנו, זה סוג של קוורץ ארץ ישראלי, כשהיא סגורה היא נראית קצת כמו מוח, וראינו הרבה דברים עד אז, היו דגלי חיזבאללה, והיו ספרי חיזבאללה בבתים, עם סיפורים לפני השנה לילדים מאוד, מאוד שוחרי שלום, כמו שאתם מבינים. אני זוכר שהרמתי את האבן הזאת, ששוקלת כמעט 0.5 קילו, הסתכלתי, אמרתי, את זה אני לוקח מהאירוע, שמתי בכיס, מישהו שם שאל אותי, אתה לקחת אבן? לא, כן. הסתכל, ראה לא שואל. המשכנו ללכת, ואני זוכר שמשם, מהצ'יט אל-קוצר, חזרנו חזרה לכיוון הטייבה, יצא לי ככה לעבוד עם המסייעת, יצאנו לעבוד בעוד 2 אירועים אחר כך. זוכר שזה הדהים אותי, החזרה מהאירוע של הבית, מהעשן, מהאבק, מהפצועים, מהכאב, לפלוגה מתפקדת, כאילו לא קרה שום דבר, שזה באמת חיליק אתגר לא פשוט להמשיך בלחימה, המשכנו עוד כמה ימים טובים שם. אני זוכר אז שהתגלגל אצלי בראש, בדיוק סיימתי אז תואר בפסיכולוגיה, וממש לפני המלחמה זה היה קורס בפוסט-טראומה, שקשורה לתאונות דרכים, לרצח, לאונס, כאלה דברים כאלה. קורס הפסיכולוגיה, מהקורסים שיש באקדמיה של פסיכולוגיה, ובקורס הזה נגענו לא מעט בקורס אקדמי, בטיפול בפוסט-טראומה, וממש חרוט לי בראש בזה שזירת הפגיעה היא גם זירת הטיפול. ואני זוכר שבנקודה שבה התחברנו ביחד כל הפלוגה, זה חלף לי בראש, ואמרתי, יאללה, איך לא דיברנו זה לפני המלחמה עם כולם, עם המפקדים,
עם החיילים על פוסט-טראומה, וזה מה שהוביל לחזור לכמה שיותר לתפקוד. היו גם כמה חיילים שבאופן ספציפי, חוו את הסיפור, את המפגש הזה באופן יותר נוקב, יותר קשה, ואני זוכר שהחלטנו גם, זה לא החלטה רק שלי באופן ברמה אישית, זה גם החלטנו שאנחנו משאירים אותם אצלנו לטיפול, ממש ככה. וזה הדהים אותי, החוזק של זה, איך סחבנו אותם, שני אנשים לפחות, אני זוכר בשמות, שהם חוו את האירוע הזה כממש אירוע של פוסט-טראומה, והם פשוט תוך כדי המלחמה גם טופלו. אני גם זוכר את הישיבת קצינים שהייתה לנו מיד אחרי זה, שבה אמרנו, זהו, אוקיי, היה, ועכשיו מתקדמים קדימה, למשימות הבאות. אני לא יודע אם זה היה מובן אז, לפחות זה יכול להיות מובן היום, שיומיים בערך, אני מקווה שאני לא טועה, בערך יומיים אחרי האירוע הזה, היו משימות שהן היו משימות ללא תכלית, רק כדי ליצור איזושהי דינמיות. לא היו להם באמת תכליות. אפילו משימה אחת שהומצאה על ידינו, לא יודע אם זה על ידי או על ידי כל הסגל של הפלוגה. הייתה משימה אחת שהגדוד נתן אותה, לא היה לה שום תכלית, והייתה משימה אחת שאנחנו נתנו אותה לעצמנו ללא שום תכלית מבצעית, רק כדי ליצור איזושהי דינמיות, מתוך הבנה שהדינמיות הזו, זה הדבר שיכול להניע אנשים לפעולה. אבל אני גם זוכר את התסכול, כי אחד כמו איגור, אם נחזור רגע לאיגור, לא הייתה דמות מאוד מוכרת בפלוגה, עם עוגנים מאוד עמוקים בפלוגה, גם בגלל שהוא לא הספיק להיות בפלוגה הרבה, וגם בגלל המאפיינים הייחודיים שלו. ואני מודה כאן, החיבור שלי לפחות לאיגור לא נולד בגלל איגור, אלא נולד בגלל המשפחה של איגור. כי בעיניי, מה שהתוודענו אחרי המלחמה, זה לסיפור הגדול של איגור, זה לא על היותו, בעיניי, אני אומר את דעתי, כלוחם בפלוגה, אלא באותו משהו שמקפל בזעיר אנפין את הסיפור של המדינה הזו, בעלייה של משפחה, בעקבות תודעה יהודית ציונית לארץ. העלייה שהיא עלייה לא פשוטה, בגלל הבדלי תרבות ושפה. משפחה שבעצם אומנם עלתה לארץ, אבל כמו הרבה מאוד משפחות של עולים, לא משנה, כל עלייה וזה מאפיין, חיה בתוך בועה של עלייה, עם חיבור חלקי לחברה הישראלית, ובעצם איגור היווה למשפחה הזו את החיבור לשער, את השער לחברה הישראלית. למה אני מתכוון? משפחת קואליג יש שני ילדים, איגור היה בוגר, ויוליה הייתה צעירה, במרד נעורים אופייני לתיכוניסטית, ואיגור בתור דמות בוגרת היה בעצם השער לישראל. הוא תרגם את חשבונות המים ואת החשמל בכל נבחי הבירוקרטיה הישראלית. הוא לא סתם היה הילד שיודע לדבר עברית יותר טובה, היו לו חברים ישראלים, הוא היה צנחן, ובלא מעט מקרים הוא היה מתווך בין העולם הישראלי, בטח של עיר כמו נוף הגליל, נצרת עילית, לבין משפחת קואליג, שחוותה עלייה במושגים שהם לא פשוטים בהכרח. אני לפחות זה הקע בי כשבאנו למשפחה, ואז פתחו שולחן וקצת דיברנו עם הרבה שתיקות, כשאתה מסתכל רגע על האוכל, על השולחן, לא היה שם דבר אחד ישראלי, אפילו מאוכל שיש על כל שולחן ישראלי, מחומוס וגבינה כזו או אחרת ועד בכלל, והסתכלתי רגע על כל האריזות, ואמרתי, וואי, אין פה שום דבר ישראלי, הכל רוסי. וברקע דיברה תחנת הטלוויזיה ברוסית, ולב וטניה דיברו עברית מאוד מאוד חלקית, ודיברו כמובן רוסית, ואני זוכר אותנו
נעזרים בחברים של איגור כדי לשדך ולתווך את השיחה. ופתאום אתה קולט מי זה איגור. חי בין עולמות, בין העולם של הישראלים לבין העולם של הרוסים, מתווך בין העולמות, והוא השדכן של העלייה, ובלעדיו העלייה הזו לא הייתה קורית. ולפחות עבורי, החיבור לאיגור ולמשפחה של איגור לא קרה מתוך היכרותי את איגור, דווקא מתוך היכרותי עם המשפחה, שמקפלת בתוכה מיקרו-קוסמוס של כל הקשיים האלה, שאני מתאר לעצמי שלפחות ההורים שלי, שהם לא בני הארץ, גם חוו בעלייה לארץ, מקשיי קליטה ותרבות ועד בכלל. זה דבר שדורש הרבה תעצומות נפש ליצור את התיווך הזה. ושם לפחות נפל האסימון לגבי איגור כדמות, לפחות של המשפחה, היוותה עוגן מאוד משמעותי בקשר לחברה הישראלית, שכאמור, באופן טרגי, יצא הקשר שלה הוא שכול. אלון? אין ספק שהאירוע הזה במלחמה בכלל השפיע עלינו מאוד, גם בטח על המחלקה שלנו, מחלקת צלפים. לא יודע אם זה קשור שטיפה אחרי זה גם הנשק הזה הוחלט לצאת מצה"ל, אם זה יש קשר, אבל היה פגיעה לא קלה במחלקה, הרבה חבר'ה, חלק נפצעו פיזית, חלק נפצעו נפשית, פרשו ופחות או יותר המחלקה התדללה והתפזרה בפלוגה הגדולה. השפיע עלינו מאוד, מאוד חזק. זה בעצם לרובנו, אתה יודע, אם לא לכולנו, זה היה בערך פעם ראשונה שאנחנו נמצאים באיזה אירוע כזה תחת אש ועם נפגעים. עד אז היינו רגילים להילחם עם מטרות קרטון, וזה היה די קל. וזה מאז בהחלט אירוע שחקוק בזיכרון שלנו. האירוע בכלל, איגור בפרט. זהו. איתי? נראה לי כבר הוספתי הכל. אז אני באמת אגיד את הדבר האחרון שאני חושב שחיליק נגע בו, והוא המיוחד ביותר. קצת אחרי שחזרנו ממלחמה, אני מקבל יום אחד טלפון מניסים, שהיה אז הסמג"ד, והוא אומר לי, תקשיב, לב, אבא של איגור, הגדוד באמת לקח אחריות על כל משפחות הנופלים ועל כל הפצועים, ובאמת זה היה מדהים לראות את זה. הוא אמר לי, לב, אבא של איגור, צריך עורך דין, סע אליו לנצרת עילית. אמרתי לו, אוקיי, איך העברית? לא יודע, סע. נסעתי לנצרת עילית, כמו שחיליק אמר, תקשורת כמעט שלא הייתה שם, והסתייעתי המון ביוליה באותו יום, ככה כדי לתווך את השפה, ואחר כך הגיע עוד מישהו שעזר, ואתה רואה איש, כשרואים את לב, איש גדול מימדים, איש חזק, שראה בבן שלו את המשענת, איש משכיל, איש של עשייה, איש באמת, אדם שיודע להזיז דברים, ובארץ, איגור, וזה אני זכרתי גם מהשיחות שהיו לי איתו בגירית, איגור נאלץ להתבגר מאוד מאוד מהר בעלייה לארץ ולקחת אחריות, הרבה מעבר למה שהוא היה, אם כתיכוניסט ואם אחר כך כבחור צעיר וכסטודנט, הוא ממש החזיק את המשפחה, הוא הוביל אותה. וזה היה עוד לפני יום הזיכרון, וביום הזיכרון הראשון לי זה היה ברור שאני נוסע לנצרת עילית. אני חושב שאחד הדברים שמדהימים אותי כל שנה, השנה עוד מעט יעברו 14 שנה באמת לנפילתו, זה שהשנה לא יהיה שם אף אחד. אנחנו לא נהיה שם, ובאמת חשוב להגיד שכל שנה מגיעה קבוצה מאוד גדולה של חברים מהפלוגה, חברים שהיו מסביבו, שהיו מסביב לאירוע. משנה לשנה ככה, השיער יותר מאפיר, הכרס קצת מתחילה לצאת, אנשים סיימו כבר את המילואים, חלק סיימו, חלק נשארו, אנשים המשיכו הלאה, כל פעם נולדים ילדים, ותמיד לב וטטיאנה מסתובבים, ולב חשוב לו לשאול מה שלום כולם, ושיבואו לבית. והכוח שזה נותן למשפחה הוא מדהים, אבל אני חושב שגם הכוח שחוזר אלינו, כמו שחיליק אמר, למדנו כל כך הרבה מהמשפחה הכל כך מיוחדת הזאת, ששילמה מחיר כל כך נוראי על ציונות.
בסופו של דבר על החלטה ערכית ציונית לעלות לארץ. אני בספק אם איגור היה יכול להתמיד בהחלטה שלו לעזוב, אבל זו דעה שלי. ואני באמת חושב שהעובדה שאנחנו מגיעים כל שנה היא לא טריוויאלית. לא טריוויאלית, בטוח לא אחרי כל כך הרבה שנים, אני חושב שזה מבטא יותר מהכל את העוגן העמוק שהם הטילו בארץ, עד כמה הם קשורים בארץ הזאת, ועצוב שבאמת המחיר צריך להיות מחיר כזה, שיראו אותם כחלק מהמשפחה הישראלית הגדולה. אנחנו יכולים לקוות שבשנים הבאות, כבר עכשיו בקיץ, נוכל להגיע ולחבק גם פיזית. אז ככה מילים אחרונות כל אחד, איתי, אם תרצה לסיים. כן, אני חושב שזה מסמל מה שאמרת ומה שחיליק ציין, זה מסמל את ערך הרעות, כי בסוף אמא של איגור באה אליי לפני איזה שנתיים, ואמרה לי שהיא ממש מודה לנו שאנחנו כל שנה באים, וזה מחמם לה את הלב, וזה מחזק אותה, ואני חושב שזה מה שהופך אותנו ליחידה ממש מיוחדת, שאכפת לנו מהאנשים. אנחנו עושים הכל בשביל האנשים, כי אנחנו יודעים שבסוף מה התרומה תהיה של האנשים, והאנשים הם חלק מאיתנו. כשמדברים על יחידה טובה, אז אני חושב שזה בראש ובראשונה מתחיל בזה. בנתינה האינסופית של האנשים אליך, אבל גם בנתינה שלנו אל האנשים, וזה המעט שאנחנו יכולים לעשות. אז שהיא אמרה לי את זה, זה עשה לי מאוד, מאוד טוב, כי מצד אחד זה רק לבוא פעמיים בשנה, זה כלום, אבל מבחינתם זה באמת מחזק אותם מאוד, ועל זה אני מאוד שמח, ואני מאוד שמח שהלוחמים בפלוגה ככה ממשיכים להגיע. וזהו. איילון? מילות סיום? כן, נראה לי שאמרתי, אני פשוט מקווה שכבר באוגוסט נוכל לבוא, בטח בשנה הבאה, ולהשלים את החסר, לא רק מרחוק ודרך המחשב, אלא ממש פיזית. אני יכול להגיד רק משהו קטן שאמרת שלא מגיעים, אז אחד מהלוחמים בפלוגה, קוראים לו יואש, אז יואש התקשר אליי אתמול ואמר לי, רוקספלר, צריך לעשות משהו. הוא אמר, אני אקנה פרחים, ניסע, נשים על הקבר, נשים מטעם הפלוגה, ניסע ליד הבית, נשים להם ליד הדלת, שהם יראו שעדיין שזה, למרות כי אסור להגיע לבית קברות, עם יום הזיכרון, לפחות שהם ידעו שהיינו שם, וזה אומר הרבה, פשוט אומר הרבה. חיליק, מילות סיום. אני רוצה מילות סיכום, אבל להחזיר אתכם לאיזו פגישה שאצלי חרוטה כמה שנים אחרי. בעצם אחרי המלחמה, כשהשתתפנו בתחקירים אחרי המלחמה, אז בעצם הבנו קצת יותר לעומק מה קרה שם. ולקח כמה שנים להוביל את מפקד הטנק בעצם שירה על הבית, לפגישה בבית של איגור עם לב וטטיאנה. אני אמרתי לאותו מפקד טנק שעד שהוא לא יסתכל השכול מול העיניים, יהיה לו קשה להוביל חיילים בקרב. אני לא מאחל את זה לאף אחד, אבל יש משהו במפגש עם השכול שהפיקוד אחריו נראה, לא אגיד אחרת ב-180 מעלות, אבל הוא נראה קצת אחרת. הוא לא רצה, ולב לא רצה, וזה לקח כמה שנים כאלה, אבל התעקשתי, ובסוף נסענו לשם. נסענו לפגישה מאוד מצמררת, שבעצם לב, אבא של איגור, צריך לעמוד להישיר מבט מול מפקד הטנק, שבעצם ירה את אותם פגזים, וזאת הייתה פגישה מאוד לא פשוטה. ואני זוכר הרבה מאוד פרטים מתוך הפגישה הזו, כי היא צרובה אצלי חזק,
אותו מפקד טנק לא רצה לנסוע איתי הביתה, רצה לפגוש אותי בבית עצמו, ואני פשוט זוכר את הנסיעה הארוכה מירושלים לנוף הגליל, ואחרי זה חזרה גם לבד בשתיקה ארוכה. אבל שני דברים אני זוכר משם. אני זוכר הרבה, אבל שני דברים חרוטים לעומק. טניה שואלת כמובן ברוסית, זה לב תרגם לי, של אני לא רציתי לעלות לארץ, והכרחת אותי לעלות לארץ, אז מה יצא לי מזה? אז אני רוצה לחזור. הנה, ביקשת, עשיתי את מה שביקשת, ועליתי לארץ, למרות שלא רציתי, ומה יצא לי מזה? והדבר השני זה שאחרי הכעס והבכי, וכמובן הקושי העצום שהיה שם בחדר עם השתיקות שנראו כמו נצח, אני חושב שהרגשתי לפחות איזושהי הנחת רווחה מלב, אבא של איגור, שהוא בעצם הצליח להישיר מבט לסיטואציה ולשאול את השאלות ולקבל את התשובות, וגם שלב של השלמה וסליחה. ואני חושב שהנחת רווחה שהייתה שם, אחרי זה הייתה הדהדה להרבה מאוד שנים. מה בחרתי לקחת מאיגור? שני רבדים. רובד אחד מאיגור הלוחם, אני חושב שבאמת דוגמה נהדרת, הדברים שאמרו פה של לקחת את הדבר הזה שנקרא חיילות כמקצוע שהוא מקצוע משמעותי, להתייחס לדברים ברצינות, לרצות לעשות את הדברים על הצד הטוב ביותר, להתייחס למלחמה ברצינות, או להתייחס בכלל למקצוע הזה שנקרא לוחם ברצינות. זה משהו שהוא בעולם המילואים נמצא, אבל לא נמצא מספיק במנות קדושות. אבל הדבר בעיניי יותר משמעותי זה באמת סיפור המשפחתי, שהוא סיפור שלפחות שם זה חדר אליי ללב, בזה שבאמת הרבה מאוד אנשים מגיעים כל שנה לקבר ולבית של איגור, ונותנים חיבוק ענק לאיגור ולמשפחה, והחיבוק הזה הוא מתנה של יום בשנה. אולי נחתום במשהו קטן, ממש קצר. לפני שפתחנו את השיחה הזו, אז הגעתי גם, נסענו גם קבוצה של אנשים לבית של אבא של יהודה גרינפלד, שנפל בכפר גלעדי. ביקרנו אותו. הוא כבר איש לא צעיר, כבר לא בקו הבריאות, והוא ביקש שלא נבוא אליו, בגלל הסיכון שיש. ואני ביקשתי ממנו בכל זאת לבוא אליו, הבטחתי לו שלא נפגוש אותו פיזית, אלא נפגוש אותו מהחלון, וכך היה. פתחנו את דלת הבית, והוא היה בעומק הבית, מרחק של איזה כמה מטרים טובים, ואנחנו עמדנו כמה אנשים בחוץ עם מסכות, וככה קצת שאלנו לשלומו. הבטחתי לו שזו תהיה שיחה קצרה של 10 דקות, זה נמשך לכמעט 40 דקות של מפגש, ולמרות שהוא לא רצה והתעקשנו לבקר, הוא העריך את זה מאוד. והוא אמר שהוא חיכה למפגש הזה, וזה שנמנע ממנו להיות לבית אלמין, אבל זה שבאנו, זה משהו משמעותי. אני מאוד מקווה שמחר נבקר את לב, בטח ממדרגות הבית, לפחות לומר לו שלום, לא נתקרב אליו למרחק שמסכן אותו. אני חושב שהמפגש הזה, כל שנה מחדש, הוא מפגש שיש בו הרבה חוזק והרבה משמעות, דו צדדית, גם למשפחה של איגור וגם לנו כאנשים שמביטים לשכול הזה ולחברה הישראלית על כל גווניה, וזה נותן לנו, לי לפחות, זה נותן לא מעט דלק הלאה. אנחנו נסיים את המפגש הזה. חשוב לי להגיד שכן, זה המעט שלנו כדי כן לשלוח חיבוק, אבל גם יש משמעות בלספר את הסיפור של איגור. הרבה אנשים חושבים שמלחמה נראית כמו שהיא נראית בסרטים, אז לא, היא לא לוקחת רק 90 דקות. אין במהלך 90 הדקות האלה 1,000 רכבים שמתעופפים באוויר, ולא תמיד הטובים מנצחים. מלחמה בישראל היא של אנשים פשוטים, אנשים שאתם שולחים לידכם ברחוב, אנשים שעובדים בשבילכם, או אתם עובדים איתם, או עובדים בשבילם.
מלחמה יכולה להיות לפעמים רצף של אירועים אקראיים, שאתה יכול לעמוד מטר מאדם שחוטף את הפגז, ואתה עם הרסיס במפה בכיס. זו מלחמה, והמשמעות האמיתית של זה, זה שהאנשים שיוצאים, כמו שאיגור ככה אמר לי בכעס, שהוא לא הבין למה אני מעיר לו על זה שהוא אובר חיילי, אנשים שיוצאים להגן בסופו של דבר, לא רק על אתוס גדול, אלא פשוט להגן על עצמם, על המשפחות, על הזכות לחיות פה בארץ, אנשים שלא רוצים למות, אלא מוכנים לעשות הרבה מאוד מתוך הסיכון שזה עלול לקרות, כדי שנוכל לשבת פה היום, כן, אפילו ככה כמו שאנחנו כרגע, ואני חושב שהמחויבות שכל אחד מאיתנו שממשיכים להגיע כל שנה מראה, היא בסופו של דבר מקפלת בתוכה את המילה אחוות לוחמים. כי לכל אחד מאיתנו ברור שזה גם היה יכול להיות הוא בסופו של דבר. כל אחד מאיתנו ברור שאנחנו חייבים איזשהו חוב להורים של איגור, אנחנו חייבים ללב את טטיאנה הרבה מאוד, ולכל אחד מאיתנו ברור שזה מגיע להם, כי הם שילמו מחיר יקר מדי על האקראיות של החיים בארץ. אז באמת מפה אנחנו שולחים את החיבוק הכי חם שאנחנו רק יכולים, וחשוב שהסיפור הזה יישמע, חשוב שאנשים ידעו, ואני מודה מאוד לכולכם. תודה רבה. תודה רבה. מעולה. חיליק, אתה תשלח לי, אני חושב שהיה